דיברנו על המשוואה שבין תפיסה שהיא יותר כוללת לבין שהעובדה שתפיסה שהיא יותר כוללת אז היא יותר ודאית, וכיוון שהיא יותר ודאית היא יותר קנאית וחסרת סבלנות, ודווקא בגלל זה שהיא כל כך כוללת וודאית וקנאית וחסרת סבלנות, ברור לה שכל דבר שהיא תיפגש איתו היא לא צריכה לריב איתו. כי ברגע שאתה מאוד ודאי בתפיסה שלך, ברור לך בצורה כל כך עמוקה שברור לך שזה המבט, כי אתה רואה שזה מבט כולל ושלם ומסביר כל כך הרבה עניינים, אז ברור לך שגם את העניין הזה, גם את הבחינה הזאת, הכוח הזה, הצד הזה, גם אותו אתה, אם תעמול, אתה תצליח גם למצוא את המיקום שלו ולשלב גם אותו במערכת. לא בצורה שטחית, בצורה של למידה. אין לך דבר שאינו מקום. מתי אין לך דבר שאינו מקום? כשאתה רואה דברים בצורה שלמה וגדולה, אז כל דבר פתאום מוצא את מקומו. גם דברים שמבט ראשון היו מפריעים וצוררים, כותב חפץ הסבלנות הוא ליתן מקום לכל נטייה של אור, של חיים והופעה רוחנית. כמובן שיש דברים שהם לא אור ולא חיים ולא הופעה רוחנית. אם יש נטייה שרק רוצה להרוס, רק להרוס, לא רוצה, לא מביאה שום אמירה חיובית, רק להרוס, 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 היא לא רוצה משהו, אז זה יותר מסובך. זה שייך רק, כמו שראינו, לאנשים מופלאים. דיברנו על זה בנשמות של עולם התוהו, שיש צדיקים עליונים, כמו שהוא כותב, צדיקים עליונים מאוד שיודעים להתמודד עם הנטיית ההרס הזאת. זה לא פשוט. אבל גם מי שהוא לא מהצדיקים הכי עליונים שיודעים להתמודד עם נטיות של הרס וחושך ומוות, אבל כל עוד מדובר בנטיות של אור חיים והופעה רוחנית, והן שונות, הן זרות, הן אחרות, אתה לומד איך לתת להן מקום. יודעתי כי בכל יש ניצוץ אור. הניצוץ האלוקי הפנימי זורח בכל אחת מהאמונות השונות. הרב משתמש במושג שנקרא ניצוץ. גם בהמשך הוא משתמש בביטוי, גם במעמקי הקליפות היותר גסות, גנוז וחבוי אותו הניצוץ הטוב. גם לפני כן הוא כותב, אור הניצוץ האלוהי, בא פה ובשם, בהמשך הוא מופיע עוד ביטוי, ניצוצי הטוב להתגלות, התנוצץ אב כאמת. אחרי זה בהמשך להתנוצץ, מילה שחוזרת על עצמה הרבה מאוד. ניצוץ וניצוצות, צריך להבין מה זה המושג הזה. הקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את העולם, הוא לקח את האמת האלוהית והוריד אותה ממעמדה. האמת האלוקית הייתה ברורה, בהירה, חד משמעית, וברגע שהקדוש ברוך הוא ברא עולם, העלים את האמת. האמת היא כבר לא ברורה וחד משמעית, היא נעלמת. צריך לגלות אותה. זה נכון בכל התחומים. אפילו בתחום המדעי הפשוט. האמת המדעית היא לא גלויה. לוקח שנים עד שמגלים חוקי מדע. וחוקים מאוד בסיסיים, לקח מאות ואלפי שנים עד שגילו אותם. האמת היא נעלמת, העולם מעלים. חוקי החומר, חוקי הנפש, חוקי ההיסטוריה, חוקי הרוח, חוקי המוסר, כל האמת האלוקית היא נעלמת. אלא שלמרות שהיא נעלמת, בגלל שהקדוש ברוך הוא
ברא המון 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 יצורים והמון עניינים שונים ומשונים, וכל יצור עסוק בשלו וכל חומר עסוק בקיום שלו, והם לא מדברים את האמת, הם עסוקים בכל היצורים וכל החומרים עסוקים בחומר שלהם. בכל זאת הקדוש ברוך הוא יחבי בתוך כל דבר בעולם קצה חוט שדרכו אפשר לגלות מחדש את האמת. זאת אומרת, ניתן דוגמה מעולם המדע. הייתה אמת מדעית, נגיד היה זה חוק חשוב בפיזיקה. הוא נעלם, למה הוא נעלם? כי כשאתה הולך בעולם הזה, אתה לא רואה מולך חוקי פיזיקה. אין חוקים שמנטרים פה בכל מיני מקום, קופצים כל מיני, אין חוקים. אתה רואה חומרים, כל מיני חומרים. אבל כשאתה לקחת חומר אחד, לקחו איזה חומר, והתחילו לעשות לו כל מיני ניסויים. עוד פעם, ועוד ניסויים, ועוד, וכל מיני דברים. ודרך הניסויים בחומר הזה, גילו בעצם באמצעותו התחלה של איזה רעיון, של איזה השערה. וזה גרם למשהו להידלק. וזו השערה הראשונית שהתחילה להתנוצץ. שיש כנראה פה איזה תופעה, יש פה כנראה איזה דבר מעניין. אז מותו בואו נבדוק את זה בעוד חומרים, ובעוד סיטואציה, בדקו, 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 ואז פתאום התגלה חוק. וזו תיאוריה מדעית חשובה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא שתל, החביא את האמת, בתוך המציאות החומרית. ואם אתה תתאמץ, אתה תצליח לגלות. כמו למשל גחלת, שנראית כבויה ושחורה, אבל אם אתה תנשוף חזק רוח, פתאום תגלה שיש משהו בפנים אור. ולמרות שהייתה נראית שחורה לגמרי, זה לא נכון. יש בה מליצוץ. זה תלוי במאמץ האנושי שלך. אם אתה תנשוף רוח, כלומר, תמצא את המשמעות, את התוכן, תתאמץ לחפש את הרוח, את הרעיון, את החוק, את התובנה, אתה תעזר, מליצוץ הקטן הזה, לאז זה יקדם אותך לאט לאט לחשוף, לשחזר את האמת המקורית שהייתה בהתחלה, שהיא התנפצה להמון המון רסיסים עכשיו. הניצוץ הוא מתנת שמיים. הניצוץ הוא קצוות החוטים שהקדוש ברוך הוא השאיר בעולמנו, המעלים, כדי שנוכל לשחזר את האמת. שחזור האמת לא נעשה על ידי מפגש אחד, בבת אחת. לא. שחזור האמת הוא מלאכת מחשבת של המון פרטים שכל פעם עוד דבר לאט לאט מתברר. ככה זה נכון בעולם המדע וככה זה נכון בכל דבר. ולכן, כיוון שככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בכל יש ניצוצו, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בת הייתה לאברהם אבינו ובכל שמה. אברהם אבינו הוא כולו חסד, יש לו בת. מה זה הבת של אברהם? זה כבר לא אברהם, זה הבת שלו, זה כלי, זה כבר זה נעלם, זה לא אברהם, זה השיריים של אברהם. נכון, אבל בכל. תסתכל טוב בפנים, אתה תמצא ניצוץ של אברהם. בת זה כלי, כלי מידה. בכל יש ניצוצו. ניצוץ זאת אומרת שיש סיכוי, הזדמנות, קצה חוט, שאם אתה תנפח רוח, אתה תוכל לשחזר את האמת. אתה תמצא כל מדרי דברים של האנושות, למשל, יצרה. כל דבר שהאנושות יצרה, הוא יכול לעזור לך להתבונן ולעיין בניצות שתמון בו. הוא לא, הסדר עצמו הוא לא הנושא, אלא הוא דרכו אתה לומד משהו. זה תלוי ברוח שלך. אם אתה יש לך רוח, שאיר רוח, אתה דרך זה אתה תלמד משהו יותר עמוק. אתה תראה אנשים שעושים משהו מסוים, והם גאים מאיזה מבנה תרבותי שהם ייצרו, ואתה מסתכל, אתה אומר, רגע, כל המבנה התרבותי הזה, אני רואה שמאחורי הקלעים שלו מסתתר משהו. יש איזו סיבה, שורש לכל ההתנהלות הזאת. ואותי מעניין השורש הזה.
אני זה הניצוץ. בתוך הסדרים של התרבות, כן. אז כמו שיגיד בהמשך, שצריך אם אתה מצליח לדייק אותו, כן. אז אתה יכול גם להוציא משם, כן. והוא עושה את זה באורות הקודש, הוא מוציא ניצוצות גם מעבודה זו. גם אנשים פשוטים אמורים לעשות את הדבר הזה? כל אדם שמנפיח רוח. שהוא עומד מול גחלת ונושף רוח. כל אדם שרוצה לנשוף רוח, כלומר, לא לעמוד מול הגחלת ככה, אלא לא, שיש לו מטען רוחני, הוא מהמטען הרוחני שלו מנסה למצוא משמעות שיש פה. עכשיו, כשאתה נושף רוח, אם לא היה ניצוץ בגחלת, הרוח לא הייתה עוזרת. אם יש גחלת שהיא גמורה, אבן, הייתה עמוד מול אבן, תנשוף כמה תנשוף, זה לא יקרה כלום. בגלל שיש בגחלת קצת, קצת, קצת אש, לכן הרוח שלך בעלת ערך. זה שילוב. שיש פה ניצוץ, אתה מאמין בניצוץ שתמון פה, ואתה מאמין בכוח של הרוח שלך. ואתה צריך להתאמץ, לנשוף רוח, לחפש את המשמעות. וככל שאתה נשוף רוח בעוצמה יותר גדולה, העמדה, העוצמה הרוחנית שלך תהיה יותר גדולה, אתה תצליח לחשוף יותר. שהניצוץ הזה, הוא מספר סיפור מאוד גדול, מאוד משמעותי. ולכן אז גם גחלת שנראית עבודה, אתה מצליח לצרף אותה למדורה עכשיו. כשאומרים שבט אפריקאי עם סדרי חיים, לדוגמה, אז אתה יורד לסוף דעתו. אתה יורד לסוף דעתו, שהוא בכלל אין לו מושג מה שאתה יורד לסוף דעתו, ואתה מחפש יורד לסוף דעתו, מה בעצם עניין אותו. איך אני יודע להגיד בין משהו שהוא כאילו רק תוצאה, שהוא לא השורש עצמו, לבין משהו שהוא השורש. שזה אנחנו עמלים, זה עמל תורה. לאט לאט, אתה לומד מגדול הישראל, איך הם מעלים מצוצות, איך הם נושפים רוח, מהם הסברות שהם משתמשים, איזה דברים, אתה רואה, משמש אותם, אתה רואה לאט לאט, איך, מה זה נקרא, לעלות ניצוץ, איך עושים את זה. יש אבנים בעולם הזה? מה? יש אבנים? זה מה שהרב טוען, שאין על אבנים. שבכל יש ניצוץ, כי הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם תבונה במוצאי שבת, זה להוציא ניצוצות מאבנים. זאת אומרת, זה עיקר מפעל לאדם בעולם הזה. נכון, אין לו דעה, נכון דעה. ניתנה לאדם דעה יותר במוצאי שבת, לקח שני אבנים, מקישן זה בזה, יצא ניצוץ. זאת אומרת שזה עניינו של האדם. לגלות שגם באבנים יש ניצוץ. מה? אז זה סוג של נשיפה, פעולה חזקה, פעולה, הכוונה צריך פה דעת ואיזושהי אקטיביות שלנו, של האדם, נכון? אז זה לא נשיפה, זה שפשוף חזק. איזה משהו שיעלה את הניצוץ. זה יכול להיות נשיפה, זה יכול להיות שפשוף. אבל בגלל שאתה מאמין שיש פה בפנים ניצוץ. זה דעת, זה התבוננות פנימית. זה הדעת היתרה של האדם, לברוא את האש. זה עניינו של האדם בעולם. כמו כל המדע, כל המדע זה העניין שלו. ואותו דבר גם כאן. יש מדרגות, הוא כותב. יש כוח צומח שמתגלה בארז וגם באזוב. יש ארז שהוא עשיר ומרובה, ויש אזוב, צורה נהיה מועטה. גם הניצוץ האלוקי, יש לו דעת גבוהה ואמונה, עשירה ורוממה, ויש ירודה מטושטשת, עוני ושפלות. יש רשעה ובערות אנושית שלצערנו היוותה את הדרכים שנטיות האדם הכללית ששואפת לטוב ולאמת ובלבלה, עבודה זרה ורשעות ולכאורה הרחיקה אותנו מהיכולת להיפגש עם הניצוץ. אבל גם במעמקי הקליפות היותר גסות גנוז וחבוי ניצוץ טוב, זה תלוי בשאלה כמה רוח אתה תנשוב, איזו עוצמה של רוח, איזו עוצמה של עומק, איזה ביטחון עצמי יש לך בנשיפת הרוח הזאת שלך או בשפשוף הזה שלך. זה תלוי כמובן באור השם, ואנחנו עומלים על זה. זה נקרא ביסום. ביסום זה העבודה הגדולה של עם ישראל, לחפש את הבפנים. כן, הרי מה זה בוסם? פיתום הקטורת, לוקחים חומרים ומשפשפים, קודשים. צריך לקטוש את הקליפה, ואז משתחרר הריח הטוב. אז זה נקרא ביסום, שצריך לשבור את הקליפות, כלומר להתעמק
ולא להתרגש מהמעטפת החיצונה, ולמצוא את המשמעות הפנימית. וזה תהליך, לא תהליך פשוט. לפעמים בשלב הראשון אתה צריך קודם כל לשבור את הקליפה. אתה צריך לשבור את הקליפה, ורק אחרי זה יש אפשרות לעשות גם דברים נוספים. העולם הולך ומתבשם, הדעה הישר הולכת ומרחבת דרכה, ההיגיון הבריא והניסיונות הרבים מפנים את הדרך מהמכשולות. זה עבודה, לאט לאט להפעיל את ההיגיון הבריא, והטעויות הולכות ומתמעטות, בסיבוכי הדמיון, הגס הולכים ומתפרקים. זה עבודה גדולה. ולאט בסוף, אחרי שלאט לאט מפרקים את כל המכשולות, נשאר בחובו, פנימיות, נסתר, בעוצם תוקפו, הרוח הפנימי שדוחף את הניצוצי הטוב להתגלות. זה הרוח שאנחנו רוצים, משיב הרוח, לגלות ניצוצי הטוב, זיקי אור אמת, מזוהר אלוהים אמת, שיתחילו להיראות מתוך הגבי הארצות מפליות. ועל כן מתחילים להתנוצץ צווקי אמת, אבוקות של אמת ואור, שמבוזרים בין כל האמונות השונות. כולן נובעות ממעיין חי יחיד שעיקרו ושורשו תמיד אור ישראל. האמונה הטהורה עומדת על הבסיס היחידי שמעמידה לעד ושלעד לא ימעד. ולכן אומר הרב שהשיטה של הסבלנות ושל המלחמה צריכה להיות שהמטרה העיקרית היא לא לשלול את הכל, את כל מה שמחוץ למחנה ישראל, אלא אדרבה. לברר מחדש את הפנימיות של כל דבר, שדווקא מתוך אמונת ישראל אנחנו מוצאים טעם אחר, משמעות חדשה לגמרי, עליונה יותר, מפתיעה, גדולה, עמוקה, הרבה יותר ממה שנראה מבט ראשון. לכן במקום לדחות, תחת לדחות את כל התכנים, את כל המחשבות שיש בתוכם ניצוצות קטנים, שלצערנו הם מצודדים נפשות, אנשים לא סתם הולכים אחריהם, כי יש פה דברים יפים, שהם מצדים אותם, אבל זה הולך למקה תאום, כי זה רק ניצוץ אחד, והוא לא שלם, והוא חלקי, ואתה גם לא יורד לעומקו, ואתה לא מבין את המשמעות שלו. לצערנו לוקחים אותם לחושך ממית הנשמה, אבל אם תנסה לדחות, זה לא ילך. ולכן עלינו להרבות את האור, להגדיל את המקור, להסתכל יותר תפיסה עמוקה יותר, כל אלף יותר. לקבל את הרוחב ואת העומק, את הכלליות והנצחיות שיש באורם של ישראל. לבאר שכל ניצוץ טוב שמתגלה בעולם אחר, באמת נובע מאיתנו, ממקור ישראל, מתחבר בחיבור טבעי. ואז מכל הניצוצות המתגלים מחדש, אדרבה התווסף אור וחיים לנשמת האומה הכבירה בעוז רוחה, וכוח אלוקים שבה. ובבוץ מאורה יביטו אליה ונערו ולא יוכלו לראות בשדה אחר. גם יראה שהחלו לחשוב ששם הוא מקומו, כי אין מה לחפש שם. כי כל מה שרצית למצוא שם, אתה תמצא בתוך מחנה ישראל ואדרבה, ביתר גודל, ביתר עומק, במיקום יותר נכון, בפרופורציה, בצורה יותר מאוזנת, יותר שלמה, יותר מעניינת וכן הלאה. אומרים שככל שעם ישראל יותר נוסיף אור ויותר שונאים אותו. הנושא שלנו עכשיו הוא לא השנאה של אומות העולם. כן, אנחנו מרבים, או אנחנו מראים שאנחנו את כל הנקודות אור שיש לאחרים, אנחנו עושים אותם. אנחנו לא חושב שעושים את זה מספיק, מה שאתה מתאר עכשיו. זה לא כל כך, אנחנו לא מכל כל כך עושים את זה. זה נעשה מעט מאוד מה שמתואר כאן. מה שמתואר, מה שהרב מתאר כאן זה תהליך שלא לא, לא, לא מאוד נפוץ. וכשהוא קורא, אז באמת הוא גורם הרבה כבוד לישראל. מאוד הרבה כבוד, הרבה התעניינות, הרבה התפעלות אפילו. אז מה יהיה תפקיד של שאר האומות עם ישראל לעשות הכל בצורה יותר טובה? זה, למדנו בהתחלת הפסקה, שהתפקיד של שאר האומות זה לחדד נושא, לקחת נושא ולחדד אותו. והתפקיד של ישראל זה לחבר את זה לאיזה תמונה כוללת. שני תפקידים שונים. אחד זה לחדד זווית וצד מסוים, ואחד זה איך זה מתקשר אל המכלול. אז לא יכול להיות שיהיה נקודה שמחודדת דווקא אצל אומה אחת שבישראל לא תהיה מחודדת? כן, יכול להיות.
אבל אצלנו הדגש הוא לא העוצמה של הנקודה הזאת, אלא ההקשר הכולל שלה. אז יכול להיות שבנושא מסוים לאומות עולם תהיה יותר עוצמה. אבל אנחנו, התפקיד שלנו, זה המכלול. כך הוא כתב בעמוד קוף קף וב. לא, סליחה, בעמוד קוף קף קוף למד. שיש עמים רבים שלהם כישרון מיוחד יותר מה שנמצא כישרון בישראל. אבל ישראל מקבצים גם מצולות העמים כולם, לאחד את כולם. זה לא יכול לצדד נפשות? הנקודה... כן, זה יכול לצדד נפשות, אבל כשאתה רואה שפה מתרחש משהו יותר שלם וכולל, אז בסוף שזה, בתוך עם ישראל זה יותר קוסם. כלפי פנים, הרב מדבר פה כלפי פנים. עתידה הסבנות להתפשט עד שיוכל רוח האדם בכלל למצוא את הניצוץ התמיר בכולן, ממילא יזרה כל השיג הלאה. והסירותי דמה מפי ושיקוצה מבין שינה ונשאר גם מול אלוהינו, ויצרפו כל הניצוצות לאבוקה יותר גדולה, ואז תהפוך אל העמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. הגו שיגים מכסף ויצא לצורף כאלה. טוב, בשורות טובות, חתימה טובה, ישר ונחמות.